טוב, ערב טוב נשים יקרות, ברוכות הבאות, יישר כוח. נברך קודם כל שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר אליהו נביא אליהו תשביל אליהו בגמרא ונמשיך בן דוד אליהו נביא זכור לתום. אמן. אנחנו נמשיך את מה שהפסקנו פעם קודמת בעקבות השלג, היום אנחנו הקדמנו את השיעור בעקבות השלג, אז אנחנו נמשיך עכשיו. אתם זוכרים שבפעם הקודמת היה ביום שישי ושבת היה אזכרה של הרשב"א, שזה רבי שלום שבזי, והוא נפטר בתת בשבט בשנת תף אי, זאת אומרת חמש, זה נקרא ה' תף אי, זה 5470. עכשיו הרשש זה רבי שלום שרעבי, זכותם תגן עלינו. אמן. הוא נולד בתת בשבט. איך שנפטר רבי שלום שהרשב"ז נפטר, נולד הרשש. אני עוד רגע אדבר על זה. שלום וגם שלום. כן, איך שהוא נפטר, שבת ושרעבי. אתם צריכים, אבל אתם לא יודעים איזה זכות זה לדבר עליהם. בכל אחד מאלה, מהשני הרבנים הגדולים האלה, יש ניצוץ של הארי ז"ל. הם תימנים? שניהם תימנים, כן. יש ניצוץ של הארי ז"ל. הרשש, הארי ז"ל והרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, שלושתם הם הנשמות ששבה משה רבינו כשעלה במעמד הר סיני. בדיוק אנחנו מדברים על זה בפרשת יתרו. השבת הזאת היא שבת יתרו. כן. בדיוק כשעלה משה רבינו במעמד הר סיני, עלה למעלה להר, הוא שבה את שלוש הנשמות האלה שהם יוריד את הגילוי של הסוד של התורה. זאת אומרת, תורת הנסתר, יש תורת הנגלה, תורת הנגלה, ויש תורת הנסתר, תורת הנסתר. תורת הנסתר זה הזוהר הקדוש, שבעצם נקרא גם הקבלה. ותורת הנגלה זה התורה שבכתב, והמשנה, חכו נרשום את זה, זה המשנה, אני אדבר איתכם, אמרתי לכם פעם, אני אדבר איתכם על הסדר, הגמרא, שזה בבלי וירושלמי, בבלי ירושלמי, זה המשנה תורה של הרמב״ם, וכולי, ותוספות, וכולי וכולי, זאת התורה שבעל פה, זאת התורת הנגלה, סליחה. שהיא מכילה בפנים את התורה שבכתב ותורה שבעל פה, את התושב"א. זה המשנה והגמרא וכולי, זה תושב"א. בקיצור, אני רושמת את זה, זה תורה שבעל פה. בסדר? אבל תורת הנסתר, זה תורה של הזוהר הקדוש. ורק, אתם יודעים, מי קורא פתיחת אליהו נביא בבוקר? כשקוראים פתיחת אליהו נביא בבוקר, מספרים שלפני הידרא רבה, לפני שנכנסו הצדיקים להידרא רבה, הידרא רבה זאת אומרת שנכנסו לפרדס של התורה עם רבי שמעון בר יוחאי, וזה היה מעמד מאוד גדול. לפני שנכנסו, מספרים שאליהו הנביא נתן את פתיחת אליהו הנביא, את הפתיחה שם. עכשיו היא כתובה בארמית, אז לא תמיד אנחנו מבינים מה כתוב שם. אבל כשמתחילים לקרוא וקוראים ומתחילים להבין מה כתוב שם, זה פשוט לא להאמין. בעצם כל מעשה מרכבה כתוב שם ומעשה בראשית כתוב שם. וכתוב שם בעצם את כל הירידות של כל העולמות, מהעליונים עד ההתגשמות לתוך העולם הזה. כי הכל מלא עולמות רוחניים. אנחנו, גם הכל רוחני סביב, אנחנו פשוט לא רואים. אז דיברו ארמית רק, לא? אז דיברו ארמית, דיברו גם בשפת הקודש, אבל דיברו ארמית. השפה המקובלת הייתה ארמית. עכשיו, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, השלושה שיצרו, שבעצם נתנו הסבר לזוהר הקדוש ונתנו הסבר לתורת הסוד, הם רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, ואני אתן לכם, אסביר לכם את זה עוד הלאה. רשב"י, הארי והרשש. זה על ידי המקובלים, אלה השלושה, שעל ידם נתגלה תורת הסוד. והוא הוסבר, ואני אתן לכם ממש הסבר, זה קשור, אפילו דוד המלך רושם את זה בתהילים פרק ס"ח, אבל אני אגיד לכם את זה יותר מאוחר, רק אני אתן לכם מגיעה. הרב, ועכשיו, הרשש, ההזכרה שלו זה בי' בשבט. י' שבט. הרייץ זה הרבי מלובביץ' האדמו"ר השישי. וזה רבי יוסף יצחק. יצחק. רבי יוסף יצחק שניאוזול,
אני יכולה, אני מרגישה לא טוב, אז גם הכתב יד שלי מתחיל. רבי יוסף יצחק, שני אוזן זכותו תגן עלינו. אני רוצה לדבר על כל אחד מהם. אני התחלתי לדבר על הרשב"ז בפעם, בשיעור הקודם. נתת לכם נגיעה על מה שהיה מסוגל, מה שהיה מסוגל לעשות. היום אנחנו לא רואים כאלה ניסים. אנחנו לא מסוגלים להגיע לרמה הזו, בגלל שאנחנו עקבה דמשיח. אנחנו, מה זה עקבה דמשיח? העקב. אז אתם רואים את הרגל, נכון, יש לנו כף רגל, זאת הכף רגל, העקב, החלק המחוספס, החלק הגס. קשה. אנחנו, בדורות הקודמים, הגיעו נשמות מאוד זקות בתורות. אז תקשיבו, בגלל שאנחנו נמצאים בחלק המחוספס של העקב, אצלנו הנשמות לא כל כך בקלות מקבלות את ההערה הרוחנית הזאת. לא כל כך בקלות נכנס להם לשכל ההערה הרוחנית הזאת שהייתה לצדיקים הגדולים לפני 400 שנה לפחות. אנחנו גם אמרת לכם שבלי נדר נעבור את שיעור, כלומר לתורה שבעל פה בכלל, מאיפה היא התחילה ואיך היא מגיעה עד לימינו, איך היא משתלשלת, שתראו עם שולחן ערוך ועם משנה תורה לרמב"ם, הכל הכל נעבור בעזרת השם, בלי נדר. אני אבל התחלתי, רציתי להתחיל פעם קודמת במשהו שאני אתחיל אותו עכשיו. כשדיברתי איתכם על הרשב"ז, אז סיפרתי לכם שבמסכת סוכה, דף כ"ח, אני חושבת שיותר דף כ"ח כתוב ככה, רק שאין לכם מושג. תראו מה כתוב. כמה אמרנו, תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. אתם זוכרים אמרנו את זה? להלל הזקן. 30 מהן ראויים שתשרה עליהן שכינה. מתוך ה-80, 30 ראויים שתשרה עליהן שכינה. כמשה רבנו, עד כדי כך היו ראויים. ו-30 מהן ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. תארו לכם איזה דרגה הם היו. 20 בינוניים, גדול שבכולן יונתן בן עוזיאל, קטן שבכולן רבן יוחנן בן זכאי, אמרו עליו, עכשיו על רבי יוחנן בן זכאי שהוא נחשב כאילו הכי פשוט שבכל התלמידים של הלל הזקן, הכי פשוט, אני רוצה שתראו מה הכי פשוט ידע, אמרו עליו, על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא ומשנה וגמרא, הלכות ואגדות, דקדוקי תורה ודקדוקי סופרים, קלים וחמורים, וגזרות שוות, תקופות וגימטריות, שיחת מלאכי השרת ושיחת שדים, תשמעו, תקשיבו טוב, ושיחת קלים, זאת אומרת שהוא הבין את השפה שהעצים מדברים אחד עם השני, ושיחת קלים, כתוב כאן משלות קופסין, משלות שואלים, דבר גדול ודבר קטן, דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן הביות דאבי ורבה לקיים, מה שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם ממלא. מספרים עליו, על הקטן ביותר, תראו מה ידע, אפילו להבין את השיחות בין התקלים, בין העצים. זאת אומרת שקודם כל החכמים כבר ידעו מראש, היום שמוצאים שלצמחים דרך ניסיונות מדעיים, שלצמחים יש רגש, ושמבטאים את עצמם. כשבא אליהם בן אדם ששונא צמחים, הם כבר מרגישים. הרי חיברו אותם לאלקטרודות וראו איך שהצמח מתחיל לזעוק ומתחיל לרוץ על המכשיר. כלומר, זאת אומרת שאת כל זה כבר ידעו חכמנו זיכרונם לברכה. לא מהיום. הם קיבלו את זה, הם קיבלו את זה כתורה מסיני, כי זו התורה שבעל פה משה רבנו קיבל אותה והוא העביר אותה. מאחד לשני הביאו את זה. אבל תסתכלו, תדעו לכם שלגבי יונתן בן עוזיאל כתוב עליו, בשעה שהיה עוסק יונתן בן עוזיאל, יושב ועוסק בתורה, כל עוף שפורח עליו מיד נשרף. כל ציפור שעפה מעל יונתן, רבי יונתן בן עוזיאל, התנא, כל עוף שעפה מעליו נשרפה באותו רגע. תתארו לכם איזה אנרגיה יצאה ממנו, איזה שכינה הייתה עליו. תתארו לכם איזה שכינה. מה? הוא הפשוט. לא, הוא היה הגדול. ויוחנן בן זכאי זה היה פשוט. אמר לכם, זה שידע פלוס שיחת שדים, זה שידע שיחת קלים. שנייה, סליחה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, נשים יקרות, אנחנו יודעים שאסור לספר שבחו של תלמיד, שאסור לספר שבחו של תלמיד בפני רבו. אז אני רוצה לשאול אתכם, אז תגידו לי, אז איך אנחנו מספרים על צדיקים? כי הרב שלהם זה בעצם הקדוש ברוך הוא. הרב שלהם, של הצדיקים, הוא בעצם הקדוש ברוך הוא. זה הרב של הצדיקים. משה רבנו, מי הרב שלו? הקדוש ברוך הוא. הוא שולח מלאכים ללמד אותם. זה לא סתם יוסף הצדיק, גבריאל המלאך בא ו...
כרמל? כרמל? כרמלה, ברוכה הבאה. תראי, דניס ישר ידע, יהיה לך חיים ארוכים. ישר אמרה זאת כרמלה. ברוכה הבאה, נשמה. מושבת עלייך. אז השאלה היא, איך אנחנו משבחים צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא? אז יש איזה שתי תשובות. למה אסור לשבח תלמיד לפני רבו? אחד שם יקפיד עליו. אתם זוכרים שסיפרת לכם רבי שמעון בר יוחאי? שרבי שמעון בר יוחאי, כשהוא היה צריך לנסוע לכיוון רומא, לשוט, ושלחו אותו את רבי אליעזר, אביו של רבי אליעזר אמר לו, בבקשה, אני פחד לשלוח אותו, שמא תקפיד על בני. אתם זוכרים? ואתם זוכרים שהוא הקפיד עליו כי שאלו אותו שאלה, ורבי אליעזר ידע את התשובה, ובשקט אמר את התשובה לפני רבו, ורבי שמעון בר יוחאי הקפיד עליו, הוא קיבל סכרת. והיה נמצא מעל הסיפון, ובא מלאך, אחרי שנזכר רבי שמעון בר יוחאי, שהבטיח לאביו שהוא לא יקפיד עליו, בא מלאך ודרך עם הרגל שלו על הצוואר של רבי אלעזר, והוא קיבל את הסכרת, זה עבר אליו. וואו. ככה הוא ביטל לו את המחלה, זה מקבות הקפדה. היום, תניחו את הכל. נשים יקרות, אז זה דבר אחד. אבל דבר שני, אם הרב לא מקפיד על תלמידו, אין שום בעיה עם זה. הדבר השני, אם משתבח שמו של הרב באמצעות התלמיד, שאומרים, וואו, תראו מי התלמיד, תראו מי הרב, אם משתבח שמו של הרב, זאת אומרת, יש קידוש שמיים, אז על אחת כמה וכמה צריך גם להרבות, ולא אכפת לרב, צריך לשבח את התלמיד. עכשיו, משל למה הדבר דומה? דומה למלך שהיה לו עבד, והוא רצה לסדר עניינים באיזושהי עיר. נתן לעבד את הטבעת שלו, ולקחת אותו סוסים ומרכבות, ואמר לו, תלך לעיר הזאת, והלביש אותו, אתם יודעים, ברוב הדר, כי הוא שליח של המלך. אמר לו, תלך לעיר ותביא להם את התוכניות שאני רוצה שהם יבנו ויעשו, תיגש בתור השליח שלי. כשהגיע לשליח של המלך, ראו אותו אנשים, מהודר, סוסים, משרתים, מגיע העבד של המלך, ממש משהו שהוא מלך. רגע, אז הוא מביא את התרשימים. ומסתכלים, האנשים קיבלו אותו ברוב הדר וכבוד, השתחוו לפניו. אמר להם העבד כשהוא ירד, אני שליח של המלך. המלך שלח אותי להביא לכם את התוכניות האלו והאלו. זאת אומרת שכל מה שהם כיבדו אותו, כיבדו אותו בגלל המלך. לכן כל מה שאנחנו מקבלים את הצדיקים זה בעקבות המלך. יש קידוש של שמיים ברבים, כשהצדיקים עושים קידוש של שמיים, זאת אומרת כשהם עושים דברים בדרך הטבע ודברים מעל הטבע, זה תראו, זה קל וחומר, אם הם מסוגלים כזה קצת לעשות, תארו לכם מה הקדוש ברוך הוא מסוגל לעשות. אם הוא נתן להם ככה, אתם יודעים, שפיכה קטנה של כוחות ממנו, מהשכינה, על הצדיקים, על אחת כמה וכמה בורא עולם שברא את כל היקום. על אחת כמה וכמה. לכן נאמר, אומרים בספרים הקדושים ככה, המספר בשפחן של צדיקים כאילו עוסק במעשה מרכבה. ואז נגיד, יהי רצון שתתקיים בנו מקרא שכתוב, בימינו באדוני ובמשה עבדו, אמונה פשוטה ותמימה ככל היותר, אמן. שגם אנחנו נזדכה בזה. סיפרתי לכם, צריכים להיות עבד, להיות של מלך. אנחנו של מלך, אנחנו בנים ובנות של מלך. אנחנו רק צריכים לזכור את זה ולהזכיר לנו את זה, ולדעת איזה זכויות יש לנו. אז אני רוצה להזכיר לכם שרבי שלום שבזי היה קבור בעיר תאיז בתימן, וכשאביו נפטר קראו לו, אתם סיפרת לכם על המשטר, ואני לא אחזור על זה עכשיו עוד הפעם, אבל אני רוצה לספר לכם שאביו לפני שנפטר, רבי יוסף משטר, ביקש מהבן שלו שיר לו צבא, ואמר לבן שלו, אתם תסלחו לי מדי פעם כי הגרון שלי, ואמר לבן שלו, שהוא משאיר לו צבא של לפני שהוא מת, הוא אומר לו, כל מה שלימדת אותך ככה תעשה, עד הצהריים תעבוד, אחרי צהריים, כלומר מ-12 והלאה, תשב תלמד תורה, וכשאתה עובד, הוא אמר לו, אתה תראה, הוא היה הורג, הוא למד מאבא שלו את מלאכת ההריגה, אז יש את המכשיר של ההריגה, אתם יודעים מה זה, כמו שתי בערב, אתה יודע, יש את המכשיר הזה של ההריגה, הוא אמר לו, המכשיר הזה של ההריגה לא ייפול מידך, מי שעוסק בהריגה יודע שכדבר לא קורה. זה כמו, כן, נול.
הוא אמר לו שהמכשיר של ההריגה לא ייפול מהיד שלו, ותדעו לכם שאין כזה דבר לא ייפול מהיד. כלומר, מאדם שמתעסק בזה, זה רוב הזמן נופל מהיד. אמר לו, לא ייפול מידך. הפעם היחידה שיפול מידך זה כשאימא שלך תמות. אם הוא נפל, סימן שאימא שלך הלכה לעולמה, כן. מספר המידה שנפטר, הבחור היה צעיר, רבי שלום שבזי, היה צעיר. ואתם יודעים, ויש עוד ילדים בבית וצריך לעזור לפרנס את הבית. אז מספרים שמשם הוא הלך, התחיל לנדוד וללכת לעיר, רק שנייה, הלך לעיר שבם, שנמצאת קרוב לצנעה. צנעה היא, טוב, אני אתן רק כמה מילים. עיר הבירה. עיר הבירה של תימן. תדעו לכם, תימן נמצאת בחצי האי ערב. אני אתן לכם, יש פה מפה. זה חצי האי ערב, תסתכלו כאן. יש פה את ערב הסעודית. כאן אם תסתכלו טוב, זה ישראל, תראו זה כלום על המפה, זה ישראל, כאן זה מצרים, אנחנו יש פה את ירדן, סוריה, וכאן למטה למטה זה תימן, אתם רואים פה זה תימן, למטה בחצי האי ערב, כאן עם ישראל פה, זה ממש למטה פה. זה בחצי האי ערב, נשים יקרות, הצנעה זאת הבירה. של תימן. עכשיו הוא הלך לעיר שבם, ושם הוא שמע שיש מישהו, רבי יוסף, שצריך אורגים. ניגש אליו ואמר לו, והוא בא, נער חינני, מאוד מנומס ושקט וביישן, ראה אותו רבי יוסף, ואמר לו, טוב, אני מוכן להעסיק אותך. אז אמר לו, רב שלום שבז, זכותו תגן אלינו, אמר לו, אני מוכן לעבוד רק בתנאי, יש לי כמה תנאים. אז רבי יוסף אמר, זה מאוד מוזר. בדרך כלל לבעל הבית יש תנאים, לא לזה שבא להיות מועסק, אלא למעסיק יש תנאים. אבל אמר, טוב, זה בחור צעיר, בוא נשמע מה יש לו להגיד. הוא אמר, הבטחתי לאבא שלי, זה היה את הצוואה של אבא שלי, שהוא אמר לי, עשה מלאכתך ראי ותורתך קבע. זאת אומרת שאני צריך עד 12 לעבוד, ומ-12 אני חייב ללכת ללמוד תורה. דבר נוסף, הוא אמר, ברגע שנופל לי המכשיר של ההריגה מהיד, הוא אמר, אני חייב לעזוב ולחזור בחזרה לעיר, לעיר מולדתי. טוב, חשב על זה רבי יוסף, התחיל לצחוק, הוא התחיל לצחוק, הוא אמר, הרי כל בן אדם שעוסק בהריגה, אם נו, יודע שהמכשיר לא נשאר ביד בלי ליפול, אין כזה דבר. אבל, מאחר והוא ראה שהבחור מאוד צנוע וענב, אמר, אני אנסה. לקח אותו לניסיון. בשעה שלקח אותו לניסיון, ראה שהמכשיר לא נופל לו מיד. כל כמה פעמים שהוא עושה, הוא מתרכז, עושה כמה חישובים, אומר משהו וממשיך. לא רק שלא נופל, הוא היה כזה חרוץ, שתוך שבוע הוא גמר את כל העבודה. וזה היה מקום קטן להריגה. היה עובד עד 12, על מנת שלא יהיה גזל. אתה מבין? כאילו לא לגזול את בעל הבית. זה עושה איזה שטיח. היה עושה כל מה שצריך, לא זז, כאילו על מנת שלא, אתם יודעים כמה זה חשוב. אז לא היה מפסיק, והיה הולך ולומד תורה. אמר לו, תשמע, אבל כל מה שהיה לי כבר נתת לך וסיימת, וכל כך מהר, אני אקח אותך, הוא אומר, למקום אחר, ששם באמת צריכים יש מפעל להריגה, הוא אמר לו, והוא לקח אותו למורי סעדיה. מורי סעדיה היה לו שם מפעל להריגה. כלומר, מקום הרבה יותר גדול. אז הוא בא, מור יוסף, ואומר לו, תשמע, הבחור הזה יש לו כמה תנאים, אבל כדאי לך לקחת אותו, כי הוא באמת עומד בתנאים. הוא ממש בחור חרוץ, והוא אמיתי. אין אצלו גזל. לקח אותו מורי סעדיה, והיה מאוד מרוצה, וראה שהוא כל פעם הוא מפסיק ב-12 ויושב לומד תורה. דרך אגב, הוא יושב לומד תורה בתורת הנגלה, ואחר כך הוא הולך לישון, 12 בלילה קם לתיקון חצות, ואחר כך עוסק בתורת הנסתר. ככה בדרך כלל היו עושים כל המקובלים. כל המקובלים היו עוסקים בתורת במקרא, תורת הנגלה במהלך היום, הולכים לישון, לא יושנים בחצות, אומרים שמי שיושן בחצות הלילה יש תואם טעם מיטה. ואני אגיד לכם את זה עוד מעט אחר כך. קמים בחצות הלילה, יושבים, אומרים תיקון חצות, תיקון חצות זאת אומרת, תראו בתחילת הסידור. כן. תיקון רחל ותיקון לאה. יושבים על הרצפה, על שטיח קטן, מבקים את גלות השכינה. מתאבלים. מתאבלים. על גלות, הגברים אמורים לעשות את זה. כל אדם? הגברים אמורים לעשות את זה, כן. את יכולה, אבל אם שם הם לך, את לא נרדמת. אני חושב לפנות בוקר. נשים יקרות, את יכולה, אם את רוצה תשבי, תכסי את הראש שלך ותקראי תיקון רחל ותיקון לאה. זה בתחילת הסידור, לפני שחרית.
תיקון חזק, עם שטיח יושבים. אתה שם עליך מחצלת קטנה, יושבים על הרצפה לכיוון ירושלים. אני לא יודעת, לא חושבת. נשים יקרות, בואו נמשיך. אז אני רוצה לומר לכם, מוריס סעדיה היה מאוד מרוצה. ולא נפל לו המכשיר הריגה, עד שיום אחד, בזמן שהוא הורג, נשמט מידו המכשיר הריגה. איך שנשמט מידו המכשיר הריגה, הוא אמר לעצמו, צעק בכל העם, אוי נפלה עטרת ראשי. הוא ידע שאמא שלו נפטרה. איזה מילים, איזה עברית, כאילו, נפלה עטרת ראשי, זה מילים כאילו... אז מספר המדרש שהוא רץ, לקח את הדברים שלו ורץ. עכשיו מוריס סעדיה שראה אותו רץ וראה שנפל לו מכשיר הריגה, הבין, הוא אמר לו שהוא חייב ללכת אם נפל לו מכשיר הריגה. והמרחק מהבית, מהמקום שהוא היה משבם עד לעיר שלו זה 5-6 ימים. אז הוא קרא לבנים שלו, כי הוא כבר התחיל לרוץ, הוא קרא לבנים שלו וביקש מהם שיקחו פרדות או משהו לעזור לו שהוא יוכל להגיע יותר מהר לשם. הבנים רצו אחריו, שלושת הבנים של מוריס סעדיה. ועכשיו ראו מרחוק באר. הוא הגיע לבאר, אמר את שם השם המפורש, אמרת לכם, הם ידעו שם השם המפורש, וזה קבלה מאבא לבן. אנשים רגילים לא יודעים את זה. זה רק באמת צדיקים גמורים, כי אין זכות לדעת כאלה דברים. זה עובר מאב לבן, ממש, גם לבן שרק מגיע לו. זה לא עובר סתם לבנים. רק למישהו שממש מגיע לו. אמר את שם המפורש ונעלם. הוא הגיע, זה קפיצת הדרך נקרא. הוא הגיע באותו רגע הביתה. באותו רגע, זה נקרא קפיצת הדרך. כמו שקרה לאליעזר בן, לאליעזר עבד אברהם וליעקב אבינו וכל אלה שקרה. זאת אומרת הוא הגיע באותו רגע. באותו רגע, זה קפיצת הדרך. זאת אומרת, הוא אומר שם מסוים, קרוב למים. אנחנו מרגישים את זה לפעמים. אני מתחילה שלום, עשה את קפיצת הדרך. כן, אני היה ניגח כמו פעם. ואז בן אדם... אתה תלך שהוא כך תחשוב, כך מקצר. את זוכרת את אליעזר עבד אברהם, שהדרך הייתה צריכה לקחת לו כמה ימים, כן, ובמקום זה הגיע באותו יום, ואיך ידעו שהוא הגיע באמת באותו יום? כי אפילו הפירות היו עסיסיים וטריים, אם היה לוקח באמת כמה ימים, לא היה פירות, כן, הם מתייבשים, אבל קפצה לו, אומר לו, היום באתי אל העין. זאת אומרת, הייתה לי קפיצת הדרך, בזכות אברהם אבינו. יש אנשים היום... אז היה קודם הכבוד. בטח שיש, אבל זה צדיקים נסתרים. זה לא אנשים שאנחנו... זה צדיקים נסתרים. אנחנו לא אמרו לנו פה. תראי, היה אבו חצר, היה רב קדום. כן, מרדכי שרעבי. שרעבי, היו ממש כאלו. משתמשים רק ממש צריך. אסור להשתמש ככה. אף פעם, אל תגידי. נשים יקרות. אז התגלו. אז התגלה בעצם הגדולה של הרשב"ז. למה? כי כשבאו הילדים של הרב מוריס סעדיה לחפש, חשבו שהוא נפל לבאר, כי לא ראו אותו. כמו שסיפרת לכם על המשתה, שהסבא שלו, רבי הזקנו, הסבא שלו, רבי ישראל משתה, שנעלם ועשה לעצמו קפיצת הדרך כשחיילים באו לקחת אותו למלך. כן, במחבש. תדעו לכם, במחבש, חשבו, הסתכלו, ניסו להציג, אבל לא היה שום דבר שבאו להביאם. אז הוא אמר להם, הוא השתמש בשם המפורש, זה קפיצת הדרך. אז הם כן ידעו שאפשר להגיד, בטח, אבל לא כולם ידעו את השם, זה לא, בטח, זה לא הדור שלנו. זה לא הדור שלנו, למה נתת לכם את ההקדמה? הסברת לכם, אנחנו עקבדי משיח, אנחנו חלק מחוספס, גם הנשמות שלנו, הם חלק מחוספס, אנחנו לא, ההתחברות שלנו עם הטבע, עם הקדוש ברוך הוא, אבל שם קורה לו המון קפיצות הדרך. כן. הוא היה מוריד נשמות, מה זה? הבעל שם טוב, הגיס של הבעל שם טוב, הרב מקיטון, הגיס של הבעל שם טוב היה תלמיד של הרשש, הוא היה לומד אצל הרבי שלום שרעבי, אצלו בישיבת בית אל, אני אספר לכם עוד מעט, הגיס של הבעל שם טוב, אתם לא יודעים איך, בישיבה בבית אל, אבל עוד מעט נגיע לשם לרשש, בואו נגיד עוד כמה דברים הזה, אני אתן לכם עוד דוגמה על כמה, איזה קידוש שמיים, שם שמיים היה עושה הרשב"ז. אנחנו ממשיכים את זה מהשיעור הקודם, אז אני רוצה עוד סיפור אחד עליו, ואז אנחנו נעבור לרשש. אני רואה שהגרון שלי עוד פעם... טוב, נשים יקרות, תשיגי.
כפית דבש, כפית לימון, תרגיל השטוחות. נשים יקרות מספרים, מספרים על ערבי שהגיע מצנעה. ערבי, אני לא, אם אנחנו נהיה רגע באיזה, אז יהיה יותר קל לדבר בלי להרים את הקול, אז אני לא ארגיש את זה כל כך. מספרים על ערבי מצנעה מוסלמי, שהגיע מעיר הבירה, שהיה לו הרבה כסף ברכוש. סילי. תקשיבו, בואו נעשה את זה ביחד. שהיה לו הרבה כסף ורכוש. מספרים עליו שיום אחד היה לו תיבה מלאה יהלומים ואבנים יקרות, וגנבו לו את זה. הלך לכל המחשפים של המוסלמים, לכל קוראי עתידות, לכל מי שצריך, אף אחד. אנחנו מדברים עכשיו על הרשב"ז, כן? ואני מדברת על מוסלמי אחד שקראו לו מוסטפה עלי. שווה לסיפורים שיש אותם זיכרונות, אני אראה לכם את הספר, שאספו זיכרונות מהאנשים במשך הדורות. יש כאן תולדות הרב שלום שבזי, וגם על גלות תימן, כן, שנלקחו מדורות, יש דברים שפשוט לא להאמין כשקוראים אותם. והרב שלום שבזי כתב את חבדת ימים, שאני מלמד אתכם הרבה, כשלימדת אתכם על פרשות השבוע, הרבה דברים נלקחים מפה, יש פה שני חלקים, זה על חמישה חומשי תורה, כולל הפרדס בפנים. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, גם אור תורה, שהוא גם ספר של תימנים, הוא מעולה, זה פשוט, זה ספרים שאני לא חייב, אי אפשר להבין את הערך שלהם, לפעמים כשקוראים אותם, נכון שזה בעברית, מאוד קשה להבין. למה קשה להבין? קודם כל, יש הרבה דברים שהם ברמז, הם לא כתובים בפירוש, הם גם הרבה דברים הם ראשי תיבות. גם ההיגוי שונה של התימנים. כן, לא, לא, זה לא היגוי, זה פה כתוב בעברית. זה לא היגוי. אבל צריך להבין דבר מתוך דבר, כאילו זה, את יודעת, זה מעט שמכיל מרובה. אז זה פשוט לא להאמין, איך אדם כותב מעט ומכיל בפנים, ולפעמים אני נשארת עם פה פעור ואני אומרת, וואו, ריבונו שלם, איזה חוכמה צריך למצות את הכל בכמה משפטים, כשבעצם אתה יכול לבנות על זה דפים על גבי דפים, וזה הכל נמצא בתוך... כמה משפטים, כן, פשוט לא להאמין. אני משתדלת, רואה, אני עובדת על זה, ברוך השם. אז אני רוצה לומר לכם, בואו נחזור ותראו, אמרו לו, לך לרב של היהודים, רבי שלום שבזי, אם אף אחד לא עזר לו, אמרו לו, לך לרב של היהודים, רבי שלום שבזי, הוא יכול לעזור לך. טוב, הגיע לעיר תאיז, הוא נמצא שם, והוא שואל, איפה הבית של הרב של היהודים? אומרים לו, בקצה הרחוב, תלך לשם, שם הבית. הוא הולך לקצה הרחוב. הוא רואה בית רעוע, וזה אומר, זה לא יכול להיות שזה הרב שלנו. אצלנו המוסלמים, אנחנו אצלנו, המנהיגים שלנו, הבתים שלהם מפוארים. זה לא יכול להיות. חזר בחזרה. חזר בחזרה, כתוב. עוד פעם הוא שואל אותם, איפה הבית של הרב שלום שבזי? אמרו לו, שם, תלך בקצה הרחוב, בצד ימין, הבית. הלך עוד פעם. אמר, טוב, אני אנסה, אני אדפוק, אולי באמת נמצא שם הרב. דופק בדלת, פותח לו הרב שלום שבזי, הוא אומר לו, אתה הרב של היהודים? אומר לו, כן. הוא אומר לו, תפדל, כאילו, תיכנס, ברוך הבא. הוא נכנס פנימה, אז הוא רואה בית מאוד פשוט, שולחן, כיסא, מאוד מאוד פשוט, ספרייה, אין שום דבר כמוצץ ו... כן, כבר לא היה. כמו שיש אצל המוסלמים. אמר לו, תשמע, שלחו אותי אליך. אני פניתי לכל האנשים, לכל בני אלואן. בני אלואן אז נקראו אלה שעושים כישוף, שלא נדע מצרות. אני פניתי, הוא אומר, לכל אלה מגידי עתידות, אף אחד לא ידע להגיד לי איפה האוצר שעבד לי. אמרנו, תשמע, אבא שלי השאיר לי ירושה גדולה, הרבה נכסים. אני פחדתי שאני אפסיד את הנכסים האלה. הלכתי ואפשרתי את הנכסים האלה, מכרתי אותם, ובמקום זה קניתי לי אבנים יקרות. אמרתי, אבנים יקרות אף אחד לא יכול לקחת ממני. אי אפשר לקחת, אף אחד לא יפלוש, לא יעשה. שמרתי לי תיבה, בינתיים הוא אומר לו, אללה עזר לי, התעשרתי והיה לי עוד כסף ועוד כסף, והכל שמתי בתוך תיבה מתחת למזרון שלי, שמור, אף אחד לא יודע. יום אחד אני באה כרגלי לבדוק את התיבה ולספור ולראות שהכל נמצא שם, ואוי ואבוי, אין תיבה, אין, לא יהלומים, לא כלום אין. הוא אומר, לא ידעתי מה לעשות, הפסקתי לאכול, איבדתי את כל האוצר שלי, כל העבודה של שנים והרכוש של אבא שלי, הכל הלך בשנייה אחת. רואים, אין ערך לרכוש בעולם הזה באמת. הכל עבד בשנייה אחת, הוא אומר לו. פניתי לכולם שאמרו לי, איפה זה?
אבל אף אחד לא יודע מה להגיד לי. כולם אמרו לי, זה במרחק שבוע ימים מהבית שלך. טוב, הרב שאל למשל, וזה אומר לו, תראה, אני רק שליח, הקדוש ברוך הוא יעזור, יעזור לך למצוא את הטבע. הוא אומר לו, אבל אני מבקש ממך, כשאתה מוצא שתקדש שם שמיים ברבים. זאת אומרת שתגיד שמשה רבינו אמת ותורתו אמת, ברבים. אמר לו, בסדר, הוא אומר לו, אני אתן לך כסף וזהב אם תעזור לי למצוא. אמר, אני לא רוצה כלום. דבר אחד שאני רוצה, זה תקדש שם שמיים ברבים. טוב, הוא אומר לו, תקשיב, אני אגיד לך מי לקח לך את זה. אני אגיד לך מי לקח. הוא אומר, מי שלקח לך את זה, זה השכן שלך, זה שגר לידך. לא שבוע הליכה. לא שבוע הליכה, לא כלום. השכן שגר לידך, אחמד עלי. לקח לך את הטבע, הוא מוסטפה עלי. אחמד עלי, הוא אומר לו, לקח לך את הטבע. היא נמצאת מתחת למזרון שלו, בצד שמאל, שם נמצאת הטבע. הוא נשאר בפעור. הוא לא רק איך הוא ידע, הוא אמר, איך ידעת של השכן שלי קוראים אחמד עלי? איך ידעת לך את השם שלו? אתה לא מכיר אותי, אני מצנה. כאילו, איך ידעת בכלל איך אתה... הוא היה המום. אז אמר לו, ומה אני אעשה? איך אני אוציא את זה ממנו? איך אני אכנס אליו הביתה ואוציא את זה ממנו? כאילו, אתם יודעים, בן אדם, מה יכול להיכנס לבן אדם? טוב, גנבת לי ואני חייב את זה. איך תוכיח את זה? אמר לו, לחש לו ברזן מה לעשות, ושלח אותו. לחש לו ברזן מה לעשות ושלח אותו. טוב, הוא מגיע לצנעה, הוא מוציא הזמנות, והוא כותב להם ככה. הוא אומר ככה, אל ידידיי ורעיי שכניי יקרים, הוא אומר. הקדוש, כאילו, אללה, זיכה אותי, ואיך קוראים לו, הנביא שלו, מוחמד, זיכה אותי, מצאתי את האוצר שלי. ואני עורך סעודת מצווה. ואני מזמין את כולכם ביום שבת בשעה 2 לבוא אצלי לאכול, לעשות חפלה שמצאתי את האוצר. ואז בחפלה הוא שלח מישהו לתת. עכשיו תסתכלו. אחמד עלי, שכגיבל את הזמנה, מה זה היה מאושר? הוא היה רוקד בבית שלו ושמח. הוא לקח את האוצר, הוא אמר, אז לי נשאר האוצר, והוא מצא האוצר של מישהו אחר, הוא יודע זה לא שלו, כי הוא יודע ששלו נמצא אצלו, אבל הנה הוא זכה מן ההפקר, יש לו אוצר. כל האוצר נשאר, הוא זכה מן ההפקר. מה זה היה מאושר? רק חיכה להגיע למסיבה. את כל הילדים שלו הלביש יפה, את כולם, רק לבוא למסיבה. וכמובן, הוא השיב את השכן שלו לידו בשולחן. הוא אמר שצריך, אחמד עלי היה כאילו תלמיד חכם בקוראן, וידע הרבה על אחמד, על מוחמד הנביא שלהם, אז הושיב אותו לידו. ואז הגיע שלב שהוא אמר, תשמעו, אני רוצה להזמין את השכן שלי המכובד, שייתן הרצאה. שייתן הרצאה. אמר לו, שייתן הרצאה על... שייתן הרצאה עכשיו על מוחמד הנביא ועל הקוראן. הוא הרגיש מאוד מכובד, שהוא עכשיו ייתן להם, רוצים לשבת, עושים את סעודת מצווה. בינתיים, בזמן שהוא העביר את ההרצאה, הלך השכן, נכנס בדלת, בדרך, בחצר האחורית, נכנס אליו הביתה, באמת מצא את התיבה מתחת למזרון בצד שמאל, הוציא את התיבה, קרא לבן שלו שיחביא את התיבה אצלו, וחזר, עוד מאושר, הוא חזר, מוסטפה עלי חוזר וחזרה, מאושר עד עומקי נשמתו. אחמד עלי אומר לו, תשב, הוא סיים את ההרצאה שלו, והוא אומר, עכשיו אני רוצה להראות לכם, זאת התיבה שלי. הוא מביא את התיבה והוא פותח אותה. עכשיו, אחמד עלי רואה את התיבה. זה אותה תיבה. זה אותו דבר. זה בדיוק אותה תיבה. זה לא שהוא מצא התיבה. זה אותה תיבה, מיד התעלף. איכשהו התעלף, כל, אתם יודעים את המוזיאונים, שקורה משהו, כולם קמים ומנסים להחיות אותו, ואולי קיבל התקף לב, ואולי קרה לו משהו, צריך לקרוא לרופא. עכשיו, הוא אומר לו, מוסטפה עלי אומר להם, אל תדאגו, הוא לא, אין לו התקף לב, הוא כבר התעורר. הוא שופך עליו קצת מים, שם לו קצת בוסם, הוא התעורר, עוד פעם רואה את הטבע, עוד פעם נופל מהרגליים. והבנים שלו, כולם לא יודעים מה קרה לאבא שלהם. אז אומר להם, מוסטפה עלי, אומר להם, עכשיו אני רוצה לספר לכם מה קרה. הוא אומר, אני הלכתי לרב של היהודים. הוא אומר, הלכתי לרב שלום שבזי, חסות את הגן אלינו. ושאלתי אותו, מי לקח לי את האוצר שלי? והוא אמר לי, בדיוק מי לקח, בשם ובמקום, בדיוק איפה האוצר. בדיוק איפה הוא נמצא. אז תדעו לכם שהשכן שלי הוא זה שגנב ממני את האוצר. עכשיו, מה הוא יעשה? הוא היה שויה. עכשיו, מה יעשה? אבל הוא אומר, אבל הרב שלום שבזי אמר לי להסיק את השכן שלי אצלי בכדי שלא יתבזה עוד הפעם, שלא יצטרך לגנוב עוד הפעם.
אמר, תעסיק אותו אצלך, שיהיה לו עבודה, ולא צריך לגנוב ולהתבז אותו לפעם. הוא אמר, ואז הוא אמר, תדעו לכם שכל הקוראן, וכל מה שכתוב, הוא אמר שם, כל מה שמוחמד אמר, תדעו לכם שקר וחזב, האמת זה משה אמת ותורתו אמת, וזה הקידוש שמיים לשמת. תדעו לכם, קודם כל אני רוצה להגיד לכם, אתם יודעים איך כתבו את הקוראן? אז למה הם אומרים אללה? אז בואו נגיד לכם. אללה זה לא מוחמד. הם גם אללה. לא, אללה זה אלוהים. הם מאמינים. הם מאמינים, והם מאמינים באל אחד. רק הנוצרים יש להם משולש. אני רוצה אנחנו, אתם יודעים איך אנחנו מזכירים אותם, את הנוצרים ואת ה... אבל גם הנוצרים מאמינים באלוקים. אבל במשולש, הם לא מאמינים ב... אני רוצה להגיד לכם משהו, תסתכלו. נכון אנחנו אומרים עלינו לשבח? נכון אנחנו אומרים עלינו לשבח? בנות? נכון, אנחנו אומרים עלינו לשבח בנות, ואז אנחנו אומרים שהם משתחווים למה? להבל בריק. תסתכלו בנות. להבל בריק. תסתכלו. זה חשוב, שתדעו מה אתם אומרות. כשאנחנו אומרים ועלינו לשבח שהם משתחווים להבל בריק, הנה אתם לומדים הלכה, אנחנו לומדים. ואנחנו משתחווים לקדוש ברוך הוא, נכון? קוראים ומשתחווים לפני ריבונו של עולם. אתם יודעים מה זה בריק? בואו נסתכל, ריש זה 200, קוף זה 100, י' בגימטריה זה 10, ו' זה 6. כמה זה ביחד? 316. עכשיו תסתכלו, כמה זה ישו? י' זה 10, שין זה 300, ו' זה 6. 316. כשאנחנו אומרים שהם משתחווים להבל בריק, הריק מתכוון לנצרות. ההבל, תסתכלו טוב. הבל מתכוון למוסלמים. למה? כן. ה' זה חמש תפילות. ה' בגימטריה זה חמש. חמש תפילות. ב' זה שני החגים שיש להם. חג אחד זה חג הקורבן וחג הפסח. שניהם. להם יש פסח? חג הקורבן. פסחה. פסחה כזה. והשני, בלמד, זה השלושים יום של הרמדאן. כן. כן. לא, ארבעים יום? 30 יום של הרמדאן. יש לך שמיעה אבסולוטית. את שמעת? לכן, כשאנחנו, זה חשוב כשאנחנו מתפללים, שנדע מה אנחנו אומרים. זה חשוב שאנחנו מתפללים, שנבין את הכוונה, כשאנחנו אומרים עלינו לשבח, כשאנחנו מגיעים שהם מתפללים להבל, להבל אנחנו מכוונים למוסלמים, ולריק אנחנו מכוונים לנוצרים. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא יופיע בעזרת השם בירושלים, אז עין בעין יראו בשוב השם בציון. כבר לא יהיה יותר ספק. התגלות של הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע תהיה. כבר לא יהיה שום סימן שאלה. זה יהיה עובדה קיימת. אבל אני לבריאות. אני רוצה רק לתת לכם קצת מספרים איך כתבו את ה... אתם רוצות לשמוע את זה? איך כתבו את הקוראן? כמו שהנצרות יצאה מהיהדות, כי יהושע היה יהודי, הקוראן יצא מהיהדות. הייתה עיר שנקראת בתימן... קרוואן. בקרוואן היו יהודים. אני לא זוכר באיזה מאה זה היה, אבל 12-13 היו יהודים. עכשיו היהודים האלה לא ידעו מאיפה הם הגיעו, אם הם הגיעו עוד ממצרים, זה מה נציאת מצרים, או שהיו מבית ראשון הגיעו לקרוואן. מוחמד בא אליהם ואיים עליהם, שהוא מאוד התלהב מזה שהם ידעו לקרוא ולכתוב, הוא לא ידע אפילו לקרוא ולכתוב מוחמד. אז הוא ביקש מהם שבמקום שכל אלה מסביב יעבדו לאלילים, שיעזרו לו, שהם גם יעבדו לאלוקים, שיכתבו לו. הם כתבו את הקוראן. הם יהודים כתבו לו. הם כתבו כי הוא איים עליהם. הם כתבו לו את הקוראן, לכן הם גם לא אוכלים חזיר. הם גמל, הם לא אוכלים את הדברים הלא כשרים, וגמל הם כן אוכלים, כן, תדעו לכם שאת הגמל הם כן אוכלים בגלל שכולם היו בדואים מסביב, כל החיות שלהם הייתה על הגמל, כל הבשר של הגמל, החלב של הגמל, כל מה שהיה זה מהחיות של הגמל. לכן הוא אמר למוחמד, את זה אני לא יכול לבטל, גמל הם חייבים לאכול, כי זה מה זה הם חיים. עכשיו מוחמד לקח את זה, וכתב, כאילו קראתי את הברית, שהוא לא, אף פעם לא יפגע בהם, לא יעשה להם שום דבר רע ולא יפגע בהם. אבל אחרי 10 שנים, תקשיבו טוב, 12 שנים אחרי זה, הוא קם ורצח את כולם שם. עכשיו, למה החמאס אומר שמוכנים לקרות איתנו ברית כמו שקראת מוחמד? בדיוק בגלל זה. עכשיו, החמאס אומר, אני מוכן לקרות עם עם ישראל ברית כמו שקראת מוחמד, זה בגלל, למה עכשיו תשאלו, איך זה? הוא קראת איתם ברית, מה פתאום הוא הפר את הברית? אז מוחמד אמר ככה,
הברית, בן אדם קורא כשהוא נמצא בעמדת נחיתות, כשאין לו כוח. מרגע שיש לו כוח, זה כבר ברית לא קיימת. אז מה אומרים חמאס? הם דבקים באותו עניין, הם יודעים את זה, זה לא משהו סודי. מספרים שהוא למד ממקובל יהודי הרבה סודות של הקבלה, מוחמד. ואז מספר את, המדרש מספר שבכדי שלא ידעו שהוא למד מיהודי, אמרתי להם, אולי ידע קרוא וכתוב, אבל שלא ידעו שהוא למד מיהודי, הוא לקח ניס אותו לתוך בור והרג אותו. מספרים עליו. אז תדעו לכם שכמו שהנצרות יצאה מדת היהודית, גם הקוראן יצא מהדת, וגם המוסלמים יצאו מהדת היהודית. כאילו בדיעבד, אם תסתכלו, אחורה זה הכל. ולכן אתם תסתכלו, ולכן אנחנו, בתפילות שאנחנו מזכירים את זה, אני קצת נותנת לכם היסטוריה, בכדי שכאילו שתדעו מאיפה זה בא ולאן זה הולך. אז כל המצוות שהם צריכים לעשות, זה יצא מהיהדות, וזה מה שהם צריכים לעשות. אבל אין שם מצוות, יש שם שבעה מצוות בני נוח. שבעה מצוות בני נוח. זה מה שיש להם. הם גם יש להם תורה, גם הם יש להם תורה, רק עם שינויים, הם שינו אותה. הם שינו, הוסיפו תוספות הכל. אבל היא אומרת כאן שאם הנצרות באה מהיהדות וגם זה בא מהמוסלמים, כן. אז אם זה בא מהיהדות למוסלמים וכל התורה הזאת שבאה מהיהדות אליהם והם כתבו אותה כמו שהם כתבו, אז הם לא העתיקו. לא, אבל זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. לא רק ששינו, יש שם שבעה מצוות בני נוח, לנו יש 613 מצוות. זה שונה לחלוטין. אבל לקחו מיסודות של היהדות והשתמשו בה. ככה גם הנצרות. הכל, הרבה יסודות של היהדות, תראו אותם, זה פשוט לא להאמין. את רואה, זה ברור שכאילו אין, לכן... אז הם למעשה לא יודעים מה נכון להם, הם לא רואים בגלל שזה עולם השקר עוד. כולם יראו את האמת. אני אגיד לך, לפעמים אני המומה מזה שאנשים הולכים בעיניים כמו, את יודעת, כמו סוס שיש לו פה רתמות, ולא רואים להם מן הבא שמאלה. זה לפעמים, זה כל כך ברור, האמת כל כך ברורה, ולא רואים אותה. זה כאילו, זה לא להאמין. את רואה אצלנו, היא אותו דבר. גם כן נכתב על איזה... אבל אצלנו... כן. תחי כבר, כל השם זה הכי מוכרמת. שם, כל השם זה מוכרמת. גם אומרים את כל התהילים. את יודעת, כי הם לקחו את ה... אני אומרת, הם רק עושים הברית החדשה. אבל אצלנו תורה אחת, מצאו תורה, ספר תורה לפני 500 שנה, אותו דבר, נכון? הם אומרים או של הבנו שלהם, יוסף שלהם. בתימן, קוראו, זה אחרת במצרים, קוראו. אין להם את עושה, זה בכלל לגמרי אחר. אבל זה בהרעה ובעל השם. תהילים הם יוכלו איתנו. נוצרים, נוצרים. זה האינטרפרטציה שנותנים, בעצמו לא זה מה. בעצמו לא, זה בגלל מה שהנוצרים, יש להם תהילים, ואני מואזים שלהם, וכל אלה שמחדים אותם להיות אלימים. בעצמו זה רעים. הם הולכים לפי התורה, כל הצניעות יש להם. זה כן, אבל אני אומרת, ישבתי עם איזה נוצריה, והיא אני רואה כותב, קורל, צל, צל, זה תהילים. אני ראיתי 90, אני 90 יודעת, 91 בעל פה, היא רצון. הסתכלתי גם כן קורה ברוסית, וזה תרבור מילה. אבל... אני השתגעתי. אולי הוא גיאה. לא, זה נכון מה שהיא אומרת. הם מאמינים בברית הישנה. הם לומדים אותה, הם אומרים תהילים, כי הם מאמינים בברית הישנה, the songs of King David. הם מאמינים בזה, ויש להם תוספת הברית החדשה. זו התוספת שלהם. אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא. אז הם תרגמו. קיבלתי חלם. הרבה. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, כשהתגלה בעזרת השם, שהגיע כבר את המשיח, אז כבר לא יהיה יותר סימני שאלה, זה נגמר, זה כבר לא יהיה יותר. עכשיו בואו אנחנו נעשה, כן. העניין הוא, את קוראת את הכל כאילו מהספר וזה, אבל איך את מגיעה לכל הפירושים האלה? הנה, אני מראה לך. זה מה שאני אומרת, איך אתה מגיע לזה? אבל יש פירוש בספר. איך אתה מגיע לזה? לא, הגימטריה זה פחות מעניין. כל פירות יש לה מספר. לא, אבל החוכמה היא להבין את הכתוב. אחור, תראי, לפעמים, אני רוצה להגיד לך משהו, כשאת יושבת וכל נשים יקרות, כמה פעמים קורה לכם שאתם קוראים משהו וזה כאילו לא ברור לכם, לא מבינים אותו, ואז פתאום קראתם את זה פעם אחת, בלי לחשוב עוד פעם, ופתאום, וואו, הערה, אתם מבינים? זה ברור, איך לא הבנתי את זה קודם? זה פשוט נפתחו העיניים, זה נקרא פתיחת עיניים, זה מהקדוש ברוך הוא בא, זה לא שייך לבן אדם, זה הקדוש ברוך הוא מזכה. זה נראה לי מאוד
מאוד, איך אדם בכלל יכול להגיע לתובנות האלה? זה אור שעמוק. אני אתה בעצם. זה אור שעמוק, זה אור שעמוק. איך את יודעת את זה? את האמא הזאת. שאלה מה, שאתה בגלל. בגלל שאנחנו אומרים, תעלינו לשבח, ואנחנו אומרים שבפירוש, והם משתחווים להבל בריא. מי זה הם משתחווים להבל בריא? זה הגויים. איזה גויים? אז זה שתי הדתות הכי גדולות שיש. כן, אז פה הגעת לזה דרך הגמטריה, ופה הגעת לזה דרך הרמזים של האותיות. כן, כי פה בגמטריה את לא תגיעי לזה, תגיעי רק דרך הרמזים, שיש להם שני חגים, 30 יום של הרמדאן, שמוחמד אמר להם להתאבל עליו 30 יום, כי הם לא יודעים את היום שהוא מת בו. זה מה שאני אומרת, אתה מגיע לדברים לאו דווקא בגמטריה. בגלל זה אלה צדיקים לא במנחים שלנו. אבל זה מפרשים, אז מה למפרשים? לא, רגע, רגע. אל תתוב. רגע, רגע, רגע. זה מפרשים, נשמע לי. רגע, רגע, רגע. בנות, רגע. רגע, רגע, רגע. כן, יש. רגע, רגע, רגע. אני לא רוצה לצעוק. נשים יקרות. אם זה היה ככה, זה למה הם עורכים ספר? לא, יש ספרים גם. זה רמוז מי, זה ספרים. זה יש רמיזות. וצריך לדעת להבין גם את הרמיזות. ותדעי לך. דניס, רגע, אני אסביר לך. ככל שאדם מתעמק יותר בתורה, והנשמה שלו נקייה וטהורה, ככל שהיא חוזרת לצוב מחצבתה, למה? כי לכל בן אדם יש חצי נשמה פה, חצי נשמה מתחת לכיסא הכבוד. ככל שהיא מתחברת יותר ומתנקה, ככה הקדוש ברוך הוא מאיר לו את הדרך לגלות לו דברים רזי התורה. ככל שבן אדם עושה, לא משנה מי הבן אדם, הוא רק צריך לנקות את עצמו נפשי כלפי הקדוש ברוך הוא וכלפי עם ישראל. לא, זה גם כישרון, זה גם כישרון. רגע, רגע, אבל בן אדם יכול, אם הוא יושב, ינקה את עצמו. עכשיו תשמעי, אומרים באחרית הימים. אתם עושים את זה פשוט, זה לא פשוט. לא, אבל זה הקדוש ברוך הוא נתן. לא, היא אומרת זה פשטות. לא, את יכולה לקיים את מה שהיא אומרת, המצוות, וזה מתוך פשטות. את לא צריכה להיות גאון, כי השם לא נתן כל אני לא רוצה להיות גאון. את הנשים האלה. אני רוצה לפתוח ספר ולהבין את זה. אז לא תביני, לא כולם יפה. זה מה שאני חושב. לא, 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 נכון, אני אומרת לך, יש לי חמישה בנים שיוברים, הבן הקטן שלי, מה זה עמוק, אני לא אומרת, אומרת כאן, הוא אומר לי, אם את לא תביני, תחזיקי את הספר, תראה מה, באמת לא תביני, כמו רוסית הוא מדבר אליי, והוא יסביר לך מתוך ותוך ותוך, זה לא, זה תלוי ברש בינינו, זה ראשים, זה לא. זה הקדוש ברוך הוא נותן ברכה. זה לא, מה, זה אישה. אחד יש לו כישרון למוזיקה, אחד יש לו כישרון לציור, אחד, באמת, בין כל אלה שיצרו את הפייסבוק, כל אלה, זה ראשים גאונים, המבדיל לא בתורה, אבל הם יצרו את כל המערכת של הקמפיוטר. נמשיך על הרשש. בואו נעבור קצת לרשש. בואו נמשיך. אתם עונות על דברים שאני יודעת. את יודעת, אני רוצה להגיד לך, את יודעת, אני מדברת על משהו אחר. אני אגיד לך משהו, את יודעת. היא לא למדה ממישהו, היא לומדת את זה לבד. ברור. את יודעת, ספר היום, יש לך ראש, את קוראת את זה, את מגיעה לתובנות כאלה? לא. לא. יפה. אנחנו לא נביא. זה מה שאני אמרתי. אנחנו באים לפה. אבל זה מה שאני אמרתי. לא, גם זה. אני אתחלק את זה. זה אנחנו באים לפה. זה זכות לי. מה שאנחנו באים. אני אתחלק את זה. זה לא רק מה שאני למדתי, את לא. עד ש... זה רחוק. טוב, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בואו נמשיך. אני בעצם נתתי לכם עוד טיפה לטעום לרבי שלום שבזי. אבל עכשיו אני רוצה לתת לכם מהרשש. תביאו לי לספר לכם סיפורים על הרשש של רבי שלום שרבי, שגם היה נקרא שמש. כשאתם רואים שמש, זה גם היה, השם שלו זה רבי שלום מזרחי. שרעבי. רבי שלום. שלום. יש לי ספרים שיש שרעבי. שלום. לא, לך יש מרדכי שרעבי. זה האחרונים, זה בתקופה הזו כבר. רבי שלום. רבי שלום מזרחי שרעבי. הוא גם נקרא שמש. הוא הפך להיות אחרי שקט. בנות. הוא הפך להיות. עד שהם יזו לתובנות. הוא הפך להיות ראש ישיבת בית אל בירושלים. ישיבת בית אל, עד היום מי שבא לירושלים הולך לבקר בישיבה הזאת. ישיבת בית אל בירושלים היא ישיבה גדולה של מקובלים.
הראשון שהקים אותה היה רבי גדליה חיון, זכותו תגן עלינו. היה מקובל מאוד גדול, היה בן של יוסף חיון. אתם יודעים איזה זכות לדבר עליהם? כן. אתם יודעים איזה זכות לדבר עליהם? רגע, תקשיבו. אתם יודעים? אותם יגן עלינו. אני לא יכולה לצוף רגף, אני לא יכולה לדבר. משלח את מלך המשיח. אמן. תקשיבו, זה זכות. אני אתן לכם גם סיפור על רבי גדליה חיון, אבל רגע. בנות? תביאו לי לספר לכם, אתם לא רוצים בלי לשמוע את הסיפורים עלינו, אבל קצת על הרשש וקצת על הרץ, אתם חייבים לשמוע. אמרת לכם שהוא נולד ביום שנפטר רבי שלום שרעבי, אני רוצה לתת לכם, תביא לי רגע בבקשה. מה זה ש... נכון, מה? מה? איזה ספר? אבל נראה, אני מבטאת שבעה גרפו ב... אבל הוא נולד ביום שהוא נפטר. והוא נפטר ביום בשבט, כמו הרי. נשים יקרות, תקשיבו. אני רוצה... רגע, סימנתי לי להביא, להקריא לכם רגע פה משהו. ככה, זה של להקריא לכם משהו, תקפירו. כתבו כך, עדות ראשונה. מסרו לי כי הרב, הגאון הצדיק, אבא שלום שבא, זכותו הגן עלינו, נפטר בערב שבת. ומקום קבורתו היה מוכן, הוא הכין לעצמו, הוא חפש מראה להתבודד בעל בנת ללמוד את רזי התורה. דרך אגב, הוא קיבל רשות ללמוד בספר יצירה. ספר היצירה זה ספר של מיוחס לאברהם אבינו. זה ספר של... קצת קצת אני אתן לכם בלי נדר בלימוד האותיות. זה ספר שנראה מאוד פשוט כשקוראים אותו, כאילו זה ממש, אין גם הרבה מלל. אבל הוא מכיל ממש את במעשה בראשית ומעשה ברכבה. מי שיודע את הרזים של הספר הזה, יודע ליצור בעל חיים, ממש ליצור בעל חיים מכלום, רק מאותיות, ליצור אמיתי. הוא עשה את הגולם, ממש יודע ליצור. תקשיבו טוב מה אני אומרת לכם, ספר היצירה יש בו כאלה רזים, אבל כתבו אותו בגלל שפחדו שהתורה שבעל פה, אמרת לכם, תלך. נכתב ספר יצירה מיוחס לאברהם אבינו, קיבל הרב שלום שבא איזו זכות ללמוד את ספר היצירה. זה לא סתם כל בן אדם יכול ללמוד אותו, ולהבין אותו בכלל. זה מאוד לא פשוט. לא יכול למות. כן. לכן רק צדיקים גדולים באמת משתמשים בכלל, ולא אפשר לתת לבן אדם רגיל שלא נדע שיעשה עוד אוי ואבוי, יחריב עולמות עם זה. אז אני רוצה לומר לכם, כתוב כך, הוא חיפש מערה שיוכל ללמוד, מצא מערה עם מעיין בתוך המערה. הוא הכין לו שם כבר את התכריכים, את הכל. מספר המדרש שכמו שהארי ז"ל, כשבאו לטבול אותו, כשהוא מת, הרי הוא מת אחרי 38 שנה, הוא בן 38 כשמת הארי ז"ל, רבי יצחק לוריא, זכותו תגן עלינו. עכשיו, מספרים עליו, שכשבאו לקחת את הגופה, אתם יודעים, כשטובלים את הגופה, כשהיא מתה, הגופה מאוד כבדה. למה? הגוף נושא את עצמו. כשאדם חי, הנשמה מחזיקה את הגוף, החלק הרוחני, ואז הגוף הולך. אבל מרגע שהנשמה יצא, הגוף כבד, מאוד כבד. אז מאוד קשה גם כשמרימים אדם, לטבול אותו במיק, וכאילו לתת לו לפני שהוא מת, ולסדר לו את התכריכים והכל. מספרים עליו ככה. הארי ז"ל מספרים עליו שהוא כאילו קם מעצמו וטבל את עצמו. לא היה צריך להחזיק אותו ולטבול אותו. הוא כאילו מעצמו עשה את זה. אותו דבר מספרים על הרב שלום שבזי. אומרים ככה. קודם כל, כי הוא עצמו הכין לו תכריכים וחבירת הקבר, וגם טבל בעצמו סמוך למיטה. תלמידה ואנשי עירו רצו לקבור אותו רק במוצאי שבת, כי הוא נפטר ביום שישי, לקראת שבת. נפטר ביום שישי לקראת שבת. ולא ידעו איך יקברו אותו, כי אז חייבים לחכות עד שיצא השבת. אי אפשר לקבור אותו. אבל תשמעו מה קרה, איזה נס קרה לו. מספקים ככה. היה שם תלמיד חכם שאמר להם לקבור אותו מיד ולא להשאיר אותו עד מוצאי שבת. עד שהיו מדיינים מה לעשות, זרח השמש פתאום, זרחה לו השמש. פשוט לא שקעה, כל עוד לא שקעה, לא נכנס שבת. זרחה לו השמש, עמדה בשבילו, מיד שמעו לו אותו תלמיד חכם, מיירו וקברו את הצדיק. כי רק לכבודו נתעכב השמש שלא יישאר בביזיון עד מוצאי שבת קודש. גם מקום הקבורה היה קרוב, כי אמרתי לכם, הוא מצא מערה קרוב לבית שלו, הלבישו וקברו. ורק כשחזרו מהקבורה, נכנסו לבית הכנסת להתפלל, רק אז הייתה שקיעה להתפלל. כתוב כאן, באותו זמן שנפטר רבי שלום שבזי, נולד הרב שלום שרעבי, זכותו יגן עלינו. שמעו קול מן השמיים, בזרח השמש ובא השמש. עד שלא יורדת שמשו של צדיק אחד, לא עולה שמשו של אחר.
ואנחנו יודעים שאז איך שנפטר נולד רבי הרשש. שאב הרשש, אבא שלו היה רבי יצחק. אני רוצה, אבא שלו היה רוכל. אתם יודעים, היה לוקח כל מיני סיכות, דברים כאלה ומוכר אותם. היה מלמד את הבן שלו, ורוב הזמן היה במסעות. הרשש היה, תגידים איזה אוטודידקטי? בדיוק כמו הרב שלום שבזי. אנשים אוטודידקטיים זה אנשים שלומדים בכוחות עצמם, שלא צריכים שמישהו יישב יסביר להם, אלא מסוגלים לקחת ספרים ולשבת ולהבין דבר מתוך דבר וללמוד. זה נקרא אוטודידקטי. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, היה שב ולומד בצורה שאי אפשר לתאר אותה במילים, בשביל לדעת את האותיות של א' ב', לא היה להם, היו עניים, אמרת לכם, היו כולם יש מסוים ספר אחד, היו ספרים, אבל לא היו הרבה, והכל היה בכתב יד, היו מעתיקים בכתב יד, את הספרים של הרשש, שנקרא נהר שלום, את הסידורים שלו, עם הכוונות של שמות השם שצריך לכוון והכל, היו כותבים הכל בכתב יד, עד שהחליטו אשכנזים לבקש רשות, אשכנזים רצו את הספרים ממדינות אירופה, ובאו לבקש רשות בכדי לזכות הרבים אם אפשר להדפיס את זה. אבל בינתיים היו כותבים הכל בכתב יד, ממש מעתיקים בכתב יד דבר דבר, שזה לא יאמין. זה יש קומוניקיישן טוב עם האשכנזים והתימנים, היום. האמת היא גם אתה יקצת בכלא, זה... אני רוצה לומר לך, רגע, רגע, אני אסביר לכם, בואו נתרכש, תביאו לי. אבא שלה מלמד את האותיות של א' ב' עם מרצע. אתם יודעים מה זה מרצע? מרצע שעושים חורים בתוך אור, אז הוא יעשה, את יודעת מה זה? אור, leather, כאילו הוא עושים חור בתוך אור. מרצע כזה. ככה הוא היה עושה את האותיות עם הניקוד ומלמד אותם את א' ב'. תתארו לכם איזה, תראו איזה דרך. עכשיו מספרים שאבא שלו מת כשהיה בגיל צעיר, והוא היה צריך ללכת לפרנס את המשפחה. אז הוא גם התחיל ללכת עם כל הדברים. היה עושה בדיוק כמו שהיה עושה רב שלום שבזי, עד 12 עובד, מ-12 לומד תורה. מספרים שיום אחד הוא ניגש, ופנו אליו ערבים לבוא, לקחו אותו למקום של עשירים, ארמון גדול של מוסלמים עשירים. הוא הרגיש ככה, נראה לו בסדר, משהו לא טוב, אבל אמר, טוב, אמרו לו, אנחנו רוצים לקנות ממה שיש לך. הכניסו אותו לתוך הארמון. הארמון היה בעל כמה קומות. העלו אותו לקומה השלישית, ומספר המדרש שכשהוא עלה, הוא הרגיש שכאילו רוצים להזיק לו. משהו לא טוב עומד להיות פה. לקחו אותו לאורך הפרוסדור, והוא זכר שהוא ראה חלון בתחילת הפרוסדור. מספר המדרש שהוא רץ לחלון, אמר לקדוש ברוך הוא, תראו זה נדר נקרא, אם תציל אותי מהצרה הזאת ואני יוצא חי וקיים בלי שום פגע, אני עולה לארץ ישראל, לארץ הקודש. ועכשיו הוא כבר שמע מהתימנים שכבר נודע, כי אתם יודעים, עדן זאת עיר, עדן נמצאת בדרום תימן, דרום מערב תימן, וזאת עיר נמל. ושם היו כל התקשורת בין יהודי תימן ליהודי קהיר. הרמב״ם שלח את איגרת תימן, אתם זוכרים איגרת תימן, הרמב״ם שלח, שם היו מעבירים את כל התקשורת. אז שמעו כבר על ישיבת בית אל של מקובלים גדולים שנבנתה בירושלים על ידי הרב גדליהו חיון, זכותות הגדולים. ואמר לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, אני עולה לארץ ישראל. החלון היה בקומה השלישית, וזה לא אנשים עם בשר, אתם יודעים, התימנים היו רזים מאוד, כי לא היה הרבה אוכל גם, כי המוסלמים מנעו מהם לעבוד בעבודות קלות, אלא נתנו להם לעבוד עבודות קשות ובזויות, על מנת שהם יישארו ככה, והם צריכים לשלם להם מיסים כל הזמן. אז הוא קפץ מהקומה השלישית, והקדוש ברוך הוא הציל אותו ללא פגע. כשראו אותו רץ, זרקו אחריו את התרמיל, ואמרו לו, כאילו יהודי מסריח, תיקח גם את הסחורה שלך, אנחנו לא רוצים אותה. אז אפילו תראי, אפילו את הרכוש שלו הקדוש ברוך הוא החזיר לו. תסתכלי את זה בצורה טובה, זה הרכוש שלו החזיר לו. לקח את התרמיל ורץ בחזרה לאמא שלו, אמר לה, אמא, אני נדרתי שאם הקדוש ברוך הוא מוציא אותי מהארמון הזה, ללא פגע, אני עולה לארץ ישראל. אז אמא שלו הכינה צידה לדרך, ושלחה אותו ללכת לארץ ישראל. איך הוא עלה לארץ ישראל? במעט כסף שהיה לו, הלך לעיר עדן, משם הוא שט, מהעיר עדן, עד להודו, לבומבי שבהודו. בבומבי שבהודו, ותראו, ארץ ישראל זה פה, כאן זה, זה בערך 5,700, זה המאה ה-17 בערך, אם אנחנו מסתכלים, בסדר? כן, בערך המאה ה-17. מעדן הוא הלך לבומבי שבהודו. מבומבי שבהודו הוא הלך ל... איך זה נראה? טבריה. לא, ברח לי השם, חכי. כתוב שם. כן, את רואה, אני עכשיו כבר לא רואה אפילו כמו שצריך. הגיע לבצרה, לבגדד.
כאילו דרך המפרץ הפרסי הגיע לבגדד. כן. שם כשהוא היה בבגדד, הוא המשיך, כאילו בעצר משם לבגדד בעיראק. בבגדד היה שם ישיבה של מקובלים גם כן, ליד הקבר של יצחק גאון זיכרונו לברכה, זכותו תגן עלינו, עשו ישיבה של מקובלים. והוא היה יושב משרת אותם בשביל שיהיה לו כסף, עד שהוא יגיע לארץ ישראל, לצאת עוד פעם כסף. למה הוא לא הלך לפי הנמל שם? כי אי אפשר ללכת מפה למעלה, בגלל שהכל מלא ערבים ושודדים בדרך. זה היה מאוד מסוכן. זה כמו, היו, כן, ערבים על גמלים ועל סוסים וחרבות. היה סכנת נפשות לעבור במדבריות. זה לא היה פשוט לעבור במדבר. אבל הוא הגיע. היא אומרת, זה הנמל, על דרך המים. הגיע מפה. בקלות גם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה המסלול שהוא עשה. הוא הגיע לבגדד, שם הוא ישב קצת בישיבת המקובלים של יצחק הגאון, זכותו תגן עלינו. אמן. שם הם גילו קצת מהידע שלו, הם ביקשו ממנו לעזור להם וללמד אותם שם. כי לא ידעו מה הוא יודע, בגלל שהיה צדיק נסתר. מספר המדרש שמשם הוא הלך עד לדמשק שבסוריה. בדמשק בסוריה הוא בא לגביר, שאול פרחי. זכותו תגן עלינו, איש צדיק שהיה מאוד עשיר, היה יועץ לשליט של דמשק. הוא היה יהודי, אבל יועץ לשליט של דמשק, היו מאוד מכבדים אותו, היה לו המון כסף. אז הוא בנה ישיבה, מדרש בית אל, קראו לישיבה, שהוא שם שם תלמידי חכמים והיה מפרנס אותם כל הזמן. בא אליו רבי שלום שרבי, שעוד לא ידעו שהוא יודע בכלל משהו, ניגש וביקש ממנו להיות המשרת שלו. הוא ראה בחור צנוע מתימן, הסכים לתת לו להיות המשרת שלו. הים ש... זה לא זה. את הסיפור הזה הוא סיפור. שאול פרחי. אז אני רוצה לומר, הוא היה המשרת שלו. כשהוא היה המשרת שלו, לא משנה, היה המשרת שלו. ובינתיים היה, כל פעם שהיה מסיים, בחריצות רבה היה עובד, היה מסיים, אני לומד תורה. אף אחד לא ידע מה הוא עושה הבחור, כי היה נסתגר בתוך החדר שלו, כולם חשבו שהוא תימהוני. כאילו, לא יודעים מה הוא בדיוק עושה. בקיצור מספרים שיום אחד נגלה לאנשי ישיבה במדרש, היה יושב שם בתוך הישיבה וקורא תהילים בצד. היה קורא תהילים בצד, יום אחד נגלה להם שהוא יודע קצת יותר ממה שהוא מראה. התחילו לחקור והראו שהבחור הוא תלמיד חכם מאוד גדול ויודע גם, לא רק בנגלה, אלא גם בנסתר. היו יושבים מצרפים אותו, אבל הוא השביע אותם שלא יגלו לאף אחד. אף אחד לא ידע את זה. יום אחד, מדי פעם שהעגלון היה חולה, הוא לא יכל לעשות את העבודה שלו. למה הוא לא משתמדו? כי לא הגיע שעה, אז מתראי עוד מעט. צנוע, הוא... כן, את תראי, את יודעת שיש הרבה צדיקים, גם היו בדור שלנו, שאת לא יודעת עליהם, אבל הם צדיקים גמורים. אין לך מושג בכלל שהם יודעים מה שהם יודעים. תשמעו נשים יקרות. רגע, תקשיבו, זה ממש חשוב. מספר המדרש, יום אחד העגלון של רבי שאול פרחי חלה. אז הוא ביקש מהרב שלום שרבי להיות העגלון מהרשש. טוב, הוא לא יודע שהוא כזה גדול בתורה, הוא המשרת שלו, אז הוא עושה את העבודות שהוא נותן לו. לקח את ה... בינתיים בא המשרת לקרוא לרבי שלום שרבי, והוא דופק בדלת, והוא היה כל כך מרוכז במה שהוא למד, שהוא לא ענה מיד לדלת. המשיך לדפוק ולדפוק עד שהוא שם לב ויצא מהמקום שהוא נמצא בו וחזר למציאות. ענה לדלת, אמר לו, כמה זמן לקח לך? מהר, הגביר רוצה אותך. הוא ירד לרב שאול פרחי, וכשהוא בא אליו, הוא מאוד כעס עליו, אבל הוא תראה כמה זמן לקח לך, עכשיו אני ממש מאחר לפגישה, מיד בוא נלך. עכשיו, עגלון, שיודע לנסוע בדרך שהיא סלולה, וגם בדרך שהיא לא סלולה, צריך לדעת איך להניג את הסוסים ואת העגלה. אבל זה לא עגלון, הוא לא יודע. והתחילו לנסוע עם העגלה, ומספר המדרש שעברה פרה, התחילה להשתולל הפרה, כשהתחילה להשתולל הפרה, כמו מטורפת, כמו תזזית נכנסה בה. התחילה להשתולל, התחילה לקפוץ הסוסים, אתם יודעים כשהם קופצים על שתי רגליים. העגלה התחילה להתנועע, והיה חשש שהעגלה תתהפך. עכשיו צועק לו רבי שאול פרחי, הוא אומר לו, מה קרה לך? תתעורר, תמשוך את המושכות, תרגיע את הסוסים, תכוון אותם. הוא צועק עליו, והוא בקושי מצליח, גם ככה אין לו הרבה כוח בשביל זה, צריך כוח לתפוס את זה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא עשה נס, בנס הם יצאו בלי שתתהפך העגלה. כשיצא רבי שאול פרחי מתוך העגלה, ניגש אליו, סתר לו על לחיו סתירה מצלצלת. טוב, אמר לעצמו רבי שלום שרבי, זכותו תגן עלינו, זה סימן שאני צריך לעלות לארץ.
אחר כך הגיע לישיבה מספר המדרש, שגם שם בישיבה היה חילוקי דעות על משהו שהסביר להם על, על אכילת מצה כזית. וישבו לדבר על זה, והוא נתן להם את ההסבר, ולא קיבלו, אמר, זה אומר שאני חייב לארץ, זה סימנים שאומרים שאני חייב לעלות לארץ. ובאמת לקח את כל הרכוש שלו, אמר תודה רבה לכולם, ועזב לארץ ישראל. הגיע לארץ ישראל בשעה טובה, ושם, לאן הוא הלך? לירושלים, לישיבת בית אל. זה הדבר היחיד שהוא רצה, זה להגיע לירושלים לישיבת בית אל, ישיבה של מקובלים, ישיבה גדולה הייתה. זה לא סתם ישיבה. גם היום היא קיימת. הייתה רעידת אדמה והיא נהרסה וחידשו אותה. היא קיימת גם... אתם לא מבינים, במקום שמתפללים ועושים כאלה דברים, יש את הצינור הפתוח באותו מקום. אז זה זכות להגיע, מגיעים לירושלים, הלכת לראות הישיבה. אז מספר המדרש שהוא הגיע לשם, ואז היה כבוד הרב גדליה חיון, הוא היה ראש הישיבה, והוא היה איש ענה וצנוע, מעין כמותו, ממש איש ענה וצנוע. ומספרים עליו שהיה, כל תפילה שהיה מתפלל, היה מתקבל. הרב גדליה חיון, הייתה מתקבלת למעלה בשמיים. היה יושב מתפלל עבור מישהו, היה מתקבלת בשבילו התפילה. עד כדי כך. אז מספר המדרש על פתחיה, כלומר, היה אחד, רק שנייה. תחיה הסבל, תחיה הסבל יום אחד נפל למשכב. הוא נפל למשכב, הפך להיות מאוד חולה, מצינון רגיל, הסתבך לו הצינון. בהתחלה הוא אמר, זה צינון קל, תוך יום ימיים אני אקום מזה, לא יקרה שום דבר. אבל עבר יום, עברו יומיים, עברו שלושה, עבר שבוע, וזה הפך להיות דלקת רעות, והפך להיות ממש הסתבך לו. והסתבך, קראו לרופא המוסלמי, הרופא המוסלמי ראה אותו, אמר רק אללה יכול לעזור, אין מה לעשות יותר. חיה שמע את זה, אמר לשתמו תשמעים, אשתי אני מבקש ממך, תלכי לישיבת המקובלים, הוא גר בירושלים, תלכי לישיבת המקובלים, תלכי לרב, לרבנו, רב גדליה חיון, ותבקשי ממנו שיתפלל בשבילי. טוב, הלכה אשתו, אבל זה לא נעים להיכנס לישיבה, הכל רק גברים שם. והיא הרגישה חששות, איך היא תיכנס פנימה? אבל היא הולכת לעצמת, כיפוח נפש, היא הולכת להציל את בעלה. עמדה, חושבת מה לעשות, איך היא תדפוק בדלת, יקבלו אותה, לא יקבלו אותה. בסוף קיבלה אומץ דווקא בדלת. דווקא בדלת שכבר דמעות יש לה בעיניים, רק גם הלחץ, איך היא תדבר איתה ותדבר עם הרב. ביקשה מהם וסיפרה את כל הסיפור, וביקשה מהרב גדליה חיון שיתפלל בעד בעלה. באותו ערב, כשנכנס לישון פתחיה, הוא כבר הרגיש שזהו, שאמר לי אשתו, תדעי לך, אני כבר, זהו, זה, אני מרגיש, כן, אני מרגיש שזה הסוף. שאני נפרד פה מהחיים בעולם הזה. בלילה הוא רואה חיזיון. הוא רואה שעומד הרב גדליה חיון, ובוכה, ומתפלל, ובוכה, ומתפלל, ובוכה ומוריד דמעות, ממש גבוהות בתפילה שלו. הוא מתעורר מהחיזיון, הוא עוד פעם נרדם, ואז הוא שומע בת קול אומרת לו, בזכות התפילות של רבי גדליה חיון, הקדוש ברוך הוא שמע לתפילות שלו, ויש לך חיים. בבוקר הוא קם כמו חדש, כאילו כלום לא היה לו. אתם יודעים כמה סיפורים יש על כאלה דברים? כאילו כלום, כאילו שום דבר, כאילו התבטלה הגזרה מעליו, שום דבר לא היה לו. אז תדעו לכם כמה היה רב גדליה חיון צדיק בשביל לבטל גזרה, זה לא פשוט, כשנגזר על בן אדם מיטה. אז בא אליו הרב שלום שרבי וביקש ממנו, רב בחור תימני, רזה, עוד מכל הדרכים שהוא עבר, רזה וצנוע, אמר לו, אני מוכן, אני מבקש אם אני יכול להיות משרת אצלכם בישיבה. תקשיבו נשים יקרות, תראו מה זה. הרשע שהיה משרת בישיבה, היה מנקל את תלמידי חכמים, לוקח את הפעמון, דופק להם בחלונות, להעיר אותם בתיקון חצות ליד הכותל. היו הולכים לעשות תיקון חצות ליד הכותל. היה מנקה, מחזיר להם את הספרים למקום, מכין להם שתייה, מסדר הכל, הולך איתם למקווה, תמיד נכנס אחרון לתוך המקווה. אף אחד לא ידע כמה היה אדם גדול בתורה. כשהיו יושבים ללמוד, היה שבצד קורא תהילים. כאילו קורא תהילים. נשים יקרות, יום אחד, ישבו, היה להם מחלוקת. הגיעו לקושייה ולא ידעו את התשובה, ובדרך כלל מה קורה? הרב זה זה שיודע את התשובה. הקדוש ברוך הוא שם אותו לצינור שפע, הוא הראש והתלמידים זה הגוף. ואז הוא צינור של למה הצוואר, למה רצה פה רוע רשע לכרות הצוואר של משה רבנו, כשדתן ואמירם הלשינו עליו ואמרו שהוא הרג מצרי, מאחר והצוואר זה החיבור בין הראש לגוף. משם יורד השפע. לכן רצה הקדוש ברוך הוא שעכשיו ייפסק השפע.
תסתכלו איך הקדוש ברוך הוא עובד בדרכים נסתרות. הגיעו קושיות, והרב דליה חרמון רואה שהוא לא יודע לענות לתלמידים שלו. בבת אחת, הוא לא מצליח לענות. כי הגיע השעה והזמן שאין כזה דבר, זה הכל משמיים. ואז התחיל לפקוט הרב דליה חרמון מספר המדרש, לקדוש ברוך הוא אומר לו, גרבונו של עולם, שפח חוכמה נתת לי. אני לא יכול לענות לתלמידים על הקושייה, מה קרה? כאילו מה צריך לקרוא? תגיד לי מה צריך לקרוא שזה יפסיק. כאילו משהו, אם יש חסימה של שפע, משהו צריך להיות, יש סיבה. בקיצור, שמע את זה הרשש, שמע את הקושייה, ובשבילו זה היה מהיר כמו מים, הוא ידע מה זה. הוא ידע את התשובה, אבל אף אחד לא ידע. אתה רוצה להראות לו שיש מישהו שם? רגע, בכל הסיפור אתם תראו. מה עשה? ישב חשב מה לעשות, כל כך כאב על הרב דליה חיות. הוא הכיר בגדולה שלו. מה? ישב בשקט, שכולם הלכו וניקה את המקום, כתב את התשובה בכתב יד ברור, והכניס את זה לתוך המקום שהייתה הקושייה. הכניס וסגר את זה. טוב, יום למחרת כשמגיעים, הוא פותח הרב, והוא רואה את התשובה. הוא בשוק. הטיל חרם על כל התלמידים, הרב דליה חיות. זכותו תגן, אמר, חרם על כל התלמידים, מי שלא יקום ויגיד שהוא עשה את זה. אבל הרשש לא היה תלמיד שלו, הוא היה משרת. אז הוא לא היה חייב להקיד שהוא עשה את זה. כל התלמידים אמרו שהם, אף חרם או לא חרם, הם לא עשו, הם לא יודעים. וככה זה המשיך, המשיך והמשיך, המשיך והיה ממשיך. כל פעם שהייתה קושייה, הוא היה רושם את התשובה. לרב דליה חיות הייתה בת, משכלת, אישה יראת שמיים משכלת. אומרים, אישה משכלת מהשם מקבלים. שכל הבנים שלנו יהיה להם אישה משכלת מהקדוש ברוך הוא בעזרת השם. יזכה אותם. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, היא החליטה שהיא תגלה מי עושה את זה. אף אחד לא יודע מי עושה את זה. והבית שלהם נמצא בתוך החצר של הישיבה. מספר המדרש שהיה להם חלון שפונה לכיוון המקום שבו היו לומדים. עכשיו, יום אחד, כשכבר אבא שלה אמר שהייתה קושיה ועוד פעם הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא מבין מה קורה, אמרה, אני עכשיו אבדוק מי כותב את התשובות האלה. התחבא מאחורי הבילון של החלון, והסתכלה החוצה, לתוך, לכיוון הישיבה. והיא רואה את המשרת, גומר לנקות, ואחרי שהוא גומר לנקות, מסתכל לחלונות שאין אף אחד שיראה אותו. מתיישב ומתחיל לכתוב את התשובה. הוא כותב ומניח בתוך הספר. עכשיו, חנה, היה לה צמומות בכל הגוף, היא הייתה בשוק, מי מאמין שהמשרת הזה שאף אחד לא חשב שיודע משהו, חוץ משהו לקרוא בתהילים. ולנקות. לא, ולנקות, אף אחד לא חשב שיודע משהו, שהוא זה שכותב את התשובות האלה. מספר המדרש שניגשה לאבא שלה, קראה לו, וכולה רועדת מהתרגשות, כולה בוכה בדמעות. אמרת לו, אבא, אתה לא תאמין מי כותב את התשובות. אז הוא אומר לה, מי? היא אומרת, אבא, זה המשרת, זה רבי שלום שרבי, הוא כותב את התשובות, אבא. קרא לו הרב דליה חיון, ומרגע שהוא קרא לו, והעמיד אותו מולו, ואמר לו, עכשיו אתה חייב לומר לי את האמת, אתה כותב את התשובות? היה חייב כבר להגיד לו שזה הוא, מאותו רגע אמר לו, רבי ומורי הוא קרא לו, שתדעו לכם, ככה כתוב, שהוא קרא לרשש רבי ומורי, עד כדי כך. הוא אמר לו, רבי ומורי, אתה ממש רב בשבילי, אתה המורה שלי. ולקח אותו והושיב אותו לימינו בשולחן שלו והשיא את ביתו חנה עליו. תדעו לכם, בביתו חנה נפטרה אחרי כמה שנים, והייתה לה משרתת בבית. והמשרתת בבית הפכה להיות אשתו של הרב שלום שרעבי. איך היא הפכה להיות אשתו? תקשיבו. כשהיא הייתה משרתת יום אחד, היא באה, תראו איזה זכויות יש לנשים גם. היא הייתה משרתת, ויום אחד היא באה להביא לו תתי, כשהוא לומד, מביאה לו תתי, ובמקום להביא כוס אחת, היא מביאה לו שני כוסות של תה, ומגישה לו, הוא נמצא לבד בחדר. תקשיבו טוב, נשים יקרות, איזה זכות זה. היא מגישה, רגע, שתביאו לי, אני אספר לכם. עכשיו הוא מסתכל על הרשש, ואומר לה, תאמרי לי, מה שינית? מה יום ימין? הוא אומר לה, למה נתת לי שני חמין? חמין זה הכוונה למשהו חם. למה הבאת לי שני חמין? הרי כל פעם את מביאה לי חמין אחד. היא אומרת, בטח, כי אתה רואה את הרב המכובד שיושב מולך? הוא היה בשוק שירתה, זה היה אליהו הנביא, בכבודו ובעצמו. אליהו הנביא, כן, אליהו הנביא. הוא אמר לה, תשמעי, תקשיבי טוב, מה שאת ראית עכשיו, את רואה מראה רוחני, זה לא משהו פיזי את רואה. מה שראית היה אליהו הנביא, הוא אומר לה, שהוא בא ואני לומד איתו תורה, כמו שאריה זה למד עם אליהו הנביא, והרשבי למד עם אליהו הנביא. זה משהו רוחני, הוא אמר לה, אז היא אמרה לו, אז
הוא אמר לה, אין זכות לכל בן אדם לראות את אליהו הנביא. ואז היא ביקשה ממנו, תקשיבו טוב, היא ביקשה שהוא יכתוב לה פתק, תדעו לכם, יש עדויות על זה, שיכתוב לה פתק, שכשהיא מתה, היא תשרת אותו בעולם הבא, היא תשרת את הרשש. היא אמרה, אני מבקשת ממך, תכתוב לי פתק, תחתום עליו, שבעולם הבא אני משרתת אותך. אשתו? לא, לא, העוזרת. אמרה, כמו ששרתת אותך פה בעולם הזה, אותך ואת אשתך, אני רוצה לשרת אותך בעולם הבא. אמר, טוב, אני אכתוב לה, היא ראתה את אליהו הנביא, כתב לה וחתם. מספרים שהיא נפטרה, אי אפשר היה להזיז את הגופה שלה. כמה שהתאמצו, אי אפשר היה להזיז את הגופה. שאלו את הרשש, למה אי אפשר להזיז את הגופה? כי היה צריך את הפתק. והרשש אמר להם, מצאתם את הפתק? אמרו לה, איזה פתק? הרי הוא כתב, הוא ידע שהיא מחכה לפתק, שהיא תגיע עם הפתק, היא צריכה אותו, להראות, הנה הוא חתם לי, זה חוזה, שאני משרתת אותו בעולם הבא. תדעו לכם, נשים יקרות, הפכו את המגירות, עד שמצאו את הפתק, שמו את הפתק עליה וקברו אותה עם הפתק. וואו. בכדי שבעולם הבא היא תוכל לשרת את הרשש. זה סיפורים אמיתיים, נכון? זה לא להאמין שהיה לה זכות גם לראות את אליהו הנביא. אשרי מי שראה פניו בחלום, אשרי מי שאמר לו שלום. זה זכות גדולה, לא כל אחד רואה ברוחניות. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, רגע, רגע, יש לי עוד כמה דברים. תביאו לי עוד כמה דברים להגיד לכם. עוד כמה, לפחות עוד כמה דברים, ואני... מספר המדרש שכשנפטר רבי גדליה חיון, הרשש הפך להיות הרב של בית אל. הוא הפך להיות הראש של ישיבת בית אל. אומר אז דוד המלך. תסתכלו נשים יקרות. כתוב בפרק סמכת בתהילים, פרק סמכת בתהילים, פסוק יוטט, כתוב, עלית למרום, עלית למרום, שבית שבי. לקחת מתנות באדם. מה זה מלחמה? כי תצא למלחמה, לא. לא, לא, בפסוק, בתהילים, סמכת, תהילים, בסדר? פסוק יוטט. על מי מספרים? על משה רבנו. אמר לכם, זה קשור לפרשת יתרו. משה רבנו עלה למאום לקבל את התורה. על שבית השבי, את מי הוא שווה? איזה נשמות הוא שווה? הוא שווה שלוש נשמות, שבי. שהראשי תיבות שלהם זה שבי. אחד זה רשבי, רבי, רבי שמעון בר יוחאי. זה רבי שין, זה שמעון בר יוחאי. זה נשמה אחת, להוריד את הסודות, הרי לא מותר היה להוריד את הסודות. רבי שמעון בר יוחאי קיבל את הזכות ראשון להוריד את הסודות של התורה. תורת הנסתר. השני זה רבי יצחק בן שמואל. רבי יצחק בן שמואל זה הארי הקדוש, נשים יקרות. כן, לוריה. כן. שבית השבי, לקחת מתנות באדם. אמרתי שמואל בן שלמה, סליחה. ראית למה שמואל? בן שלמה. והשלישי זה רבי שלום בן יצחק. הרשש. עכשיו תקשיבו, נשים יקרות. זה שלושה, זה מתהילים. נשים יקרות, שלושה הם אלה שהורידו את התורת הנסתר לעם ישראל. רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, רבי יצחק בן שלמה, והרשש רבי שלום שרעבי, רבי שלום בן יצחק. אתם רואים את הראשי תיבות? אתם רואים את זה? תסתכלו טוב. אתם רואים? כולם זה שבי, אלה שלושה. עכשיו אני רוצה לומר לכם משהו. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה לתת לכם, רבי, זה חשוב, זה מה זה חשוב, אני חייבת להגיד לכם. הרב חסיד, רבי ידידיה רפאל אבולעפיה, שהיה חסיד מקובל מאוד גדול, כתב, תדעו לכם שהוא היה הרב של רבי מאיר אוירבך מקליש. רב ספרדי שהיה רב של רב אשכנזי. הוא היה גדול בתורה וגדול בתורת הנסתר, רבי רפאל אבולעפיה. כותב ככה בספר שלו, תקשיבו, מי יוכל
מי יוכל לעמוד לפני הארי להבין עמקי סודותיו? אכן בחסדי השם שלח לנו עיר וקדיש, ממנו יתד, ממנו פינה. שעיר עינינו בסדרה וציונה והגעתיו התרשישי, מורנו ורבנו רבן החסידים המקובל האלוקים המפורסם, שר שלום מזרחי שרעבי, גדול ההיצע אשר מילא את העולם, מספר שפחו וגודל חוכמתו אשר עשה אוזניים לתורה, להעיר עינינו בתורת אמת בספרו הקדוש נהר שלום. על כן ימרו המשה מכל מי שלומד עברי הרב בעל עץ חיים, הרב עץ חיים זאת אומרת רבי חיים ויטל, רבי חיים ויטל כתב את עץ החיים על פי מורו ורבו הארי הקדוש, רבי חיים ויטל כתב את מה שכתב רבי הארי הקדוש, ואילולא רבי שלום שרעבי שהסביר את כל מה שאלה כתבו אי אפשר היה להבין את מה שאלה כתבו. זאת אומרת שאי אפשר ללמוד את תורת הקבלה בלי להתחיל בכלל ברבי שלום שרעבי מהרשש, חייבים להתחיל מזה. וכתוב כך, וכתוב והקדמות ימשש, כל מי שלומד ימשש כי עיוור בהפלה או חטפל בלי מלח, ואם אמנם שכל מי שלומד תורת אמת זכותה כמו שילמד דברי הזוהר הקדוש, אולם לימודו אינה אלא דבר חידה, כלומר הוא לא ברור ולא נהיר, באין מבין שורש ועומק העניין והמעמיקים ומעיינים, צריכים בעצם לעבור דרך נהר שלום. תדעו לכם שמספרים האדמור הראשון מבלז, זה כבר מדברת על רוסיה, האדמור הראשון מבלז, מספרים עליו שהוא מאוד רצה את הסידורים של הרשש, היה לו חסיד שכל שנה היה הולך לקנות לו את רוגים מהארץ והיה מביא לו לרוסיה, היה קונה לו את רוג מובחר, ומספרים ששנה אחת הוא אמר לו אני מבקש ממך אני, תקנית את רוג בסדר אבל אני רוצה שתביא לי את, את נהר שלום, אתה חייב למצוא את החיבורים של, של הרשש, אתה חייב להביא לי אותם. והוא עמל קשה, כי אמרת לכם רוב הדברים היו כתובים בכתב יד, זה לא היה מופץ מודפס כמו שהיום אצלנו הכל מודפס, והוא עמל קשה ושילם המון כסף והביא בחזרה והצליח להביא את נהר שלום לאדמור מבלז, אדמור הראשון מבלז. ומספר המדרש כשקיבל את זה אדמור מבלז הוא ראה את ה... הוא שאל אותו איפה נמצאים הספרים, הוא אמר לו נמצא בארגז הזה. מספרים שהוא לקח את הארגז בידיים ועד לבית, מהמקום שהיה מונח, מונחים היו ארגזים, עד לבית הוא הרים את זה, הסתגר בחדר שלו, כמה ימים לא נתן לאף אחד לדבר איתו, רק בשביל ללמוד את סתרי התורה שכתב הרשש בנהר שלום. עד כדי כך. ואמרתי לכם שגם הבעל שם טוב, הגיס של הבעל שם טוב היה אחד מהתלמידים של הרשש, כי לבית אל הרשש, ברגע שהרשש הפך להיות ראש ישיבת בית אל, נכנסו גם אשכנזים וגם ספרדים היו לומדים ביחד. כולם היו, ברוך השם, אהבת ישראל, כמו שצריך, כולם היו יושבים ולומדים ביחד. אז ברוך השם, אני רוצה לומר לכם, אנשים יקרות, גם היום יש. מה אנחנו פה? אין היום, אני מדברת על פה, אני מדברת על כל העולם. יהיה, בעזרת השם, גם אם אין מספיק, יהיה, בעזרת השם. ומספר המדרש, אני רוצה לתת לכם עוד משהו שכתוב. הגיס של הבעל שם טוב, הרב גרשון מקיטוב נקרא, הוא היה הגיס של הבעל שם טוב, והוא למד שם אצל הרשש, והוא היה מעביר את זה הלאה. ומספרים שגם שהרשש הייתה תקופה מסוימת בזמן החורף שהרגיש שהנה נפתח, שאתם יודעים שיש כמו פתיחה בחלל באוויר ברוחניות, שהנה עכשיו יכול להגיע משיח. כמו שעם ישראל עמדו מסביב למעמד הר סיני בפרשת יתרו, יכול היה להגיע משיח, זה נגמר, זהו, תיקון אחרון היה. כבר היינו בגן עדן כולנו, אבל אז זה פיקשוש עם חטא העגל. אז עוד פעם, יש זמנים שיכול להגיע משיח, יכול להגיע משיח, ורק, כן, אבל אם יש לנו זכות שהוא יגיע, אז מספר המדרש, אז לא היה זכות, גם היום, יהיה לנו זכות, או שכל